שלום, אני ארז, הגעתי לארסי, מרכז ההרצאה. מי שמטפל לי פה זה אילן, מפתח השקה בישראל. כמו שאתם רואים, אני טיפה מקריח כאן, ומאחור. הציפיות שלי לעבור טיפול. שלא דרוש ממני יותר מדי, לא דרוש ממני תחזוקה כמו דברים אחרים שיש בשוק. שיתחום את המסגרת של השיער, שנוכל להסתובב גם עם קרה אחת, גם עם שיער. שני חתיכים. שיהיה בהצלחה. תודה. שלום, קוראים לי יניר, אני גר באשקלון, באתי מאשקלון עד לפה בראשון לציון. למה? כי שמעתי פידבקים מאוד טובים על המקום ועל האנשים שנמצאים במקום. עשיתי טיפול אצל אילן ואצל רום, אתם יכולים לראות את התוצאה. אני מאוד מרוצה מזה, אין שום ספק בכלל לגבי המקום והשירות שנותנים פה והתוצאה הסופית. תודה רבה. לרום ואילן, הרבה מזל טוב. תגן פתיחה עסקי בראשון. מי שלא מכיר, יגאל אלנקרי, פרגולה הראל, או האח הגדול. תמיד הייתי בחור יפה, תמיד הייתי מושך, תמיד הייתי סקסי. אחרי שביקרתי אצל אילן ורום, גם אני עשיתי, ממליץ, זה יפה, זה נחמד, והכי חשוב שלא מרגישים, מקבלים פידבקים מכולם. אני חייב להודות לכם, תודה על הכל. יגאל. תודה לך. אהלן, קוראים לי איציק. אז מה הביא אותי בעצם לאר סיטי בראשון, הסניף המקורי. לפני כמה שנים השיער התחיל להידלל, אני בטוח שכל מי שצופה עכשיו בסרטון הזה מרגיש את אותה הבעיה. חיפשתי כל מיני דרכים איך אפשר לפתור, שאלתי קצת על השתלת שיער, טיפולים אחרים, תרופות. בסוף הבנתי שזה לא בשבילי והלכתי על הדמיית שיער. ביקרתי בכמה סניפים בארץ, ראיתי שאחרי הסברים שהרמה היא לא מספיק גבוהה, שלא באמת מבינים איך בנויה השערה, איך הטיפול עובד, אלא אלה שעושים את הטיפולים קיבלו הסבר כללי ועם זה הם הולכים. ולי זה לא הספיק, המשכתי לחפש עד שהגעתי לאילן. הגעתי לאילן ישר בדקות הראשונות כבר הבנתי שהסיפור הוא אחר. אילן הסביר לעומק, הבין במבנה השערה. הבנתי שאני בידיים טובות והלכתי על זה. היה לי שיער קצת יותר ארוך, אילן הוריד לי אותו, נתן לי ביטחון והתחלנו עם הטיפולים. היו לי אזורים מסוימים של דלילות בשיער וזה מה שבעצם נעשה בטיפול, כמו שאתם יכולים לראות. הדלילות נסגרה. עכשיו השיער נראה טוב, בעיניי נראה מאוד אסתטי ואני מבסוט. רציתי להגיד תודה לאילן ולצוות המקצועי פה בראשון, באר סיטי. אני מבסוט, תודה רבה. ברוך הבא, באר סיטי. אתה עובד? כן, תחשוב. שלום, שמי נין, עוד מעט ב-23. באתי לאילן עם בעיית מפלפים קלה. פה לא היה לי בכלל שיער, וכשעשינו צילום לפני אחרי, לא היה שיער, עשה את הטיפולים כמו שצריך, יחס חם, מקום חם. ממש נהניתי פה במרכז הישראלי ליד מצחיקי שיער באר סיטי. כל הכבוד אילן, מאוד מרוצה מהתוצאה, תודה רבה. תודה לך. מקריח, תתקשר תרוויח, כוכבית 2489, שלוחה 1 ירושלים, שלוחה 2 ראשון לציון, שלוחה 3 תל אביב. גם אני את הקריירה הבסיסית באר סיטי. אהלן, מה העניינים? שמי דור, הגעתי לרשת ארסיק בישראל, אני מפתח השיטה, לאילן רביבו. גם אני עוד אחד מהסבר תרופות מרוצים, אתם יכולים לראות את התוצאה. תודה מאוד. תודה רבה לכולם. תודה לך.
שלום, אני חנן, אני נמצא באר סיטי, במרכז הישראלי להדמיית שיער המקורית. עברתי, בדקתי, ניסיתי כמה וכמה מקומות ודברים. אר סיטי זה הדבר המקורי, הדבר הנכון. זה פשוט מדהים, התוצאות, כפי שאתם רואים, מדהימות. מחזיר אותנו ב-20 שנה אחורה, נותן חשק לעוד. כל הכבוד לאילן ולרום, הישג אדיר, מדהים. אין דברים כאלה. לפני כן היה ריק, תראו מה קורה עכשיו. פשוט מדהים. ממליץ בחום להגיע לכאן, לא להסף.